ילדים ג' הפועל גליל עליון, אתם מוכנים? אתגר הריבאונדר, התחלנו. אז מי שמגיע למספר ההקפצות הגבוה ביותר יזכה איתנו פרס ראשון בכדור חצי מקצועי ליגת האלופות. במקום השני יזכה בגרבי גריפ, ובמקום השלישי כפפות טרמיות, מתנת, ספורטבול, ראש פינה. אחרי קרב, צמוד ומותח, קבלו את הזוכים שלנו. שלב במקום הראשון זכה בכדור, הלל במקום השני וקאמל במקום השלישי. איזה חנות הכי טובה לכדורגלנים בצפון? ראש פינה! ואם אתם רוצים שאני אגיע גם אליכם עם אתגר הריבאונדר, תכתבו לי בתגובות ואולי אני אגיע.